אבא, אתה נלחמת במלחמת ששת הימים. ספר לנו על המלחמה. זו הייתה מלחמה עקובה מדם, מלחמה קשה מאוד, שנשארה הרבה זיכרונות בראש. כצנחן ששייך לחטיבה 55, אנחנו היינו במצב של המתנה לפני פרוץ המלחמה. במצב של המתנה קיבלנו תדרוק שהחטיבה של 55 של הצנחנים התעודה לי לצנוח בעורף של הצבא המצרי באזור אל עריש. כוחותינו התקדמו במהירות, שעם ההפגזה של חיל האוויר על חיל האוויר המצרי שירותק, ואז הצליחו לכבוש את רפיח, וזה למעשה החטיבה שלנו מצאה את עצמה כמיותרת באזור, ולכן הפעילו אותה שהיא תעבור לחטיבה בפיקוד מרכז. עכשיו החטיבה בפיקוד מרכז היא קיבלה תדרוק, היא הייתה אמורה לעזור לחטיבה הירושלמית עם השריון של ירושלים. זה בעצם שתי חטיבות שהן לא להתקפה, וכשהבינו שהמצב בירושלים הוא מצב מאוד חמור, וזה הירדנים לא הפסידו בשביל לא להיכנס למצב מלחמה, ולכן הבינו שחייבים לעזור לשתי החטיבות, והחטיבה 55 בפיקודו של מוטה גור היא בעצם קיבלה על עצמת אחריות לעבור לירושלים, ודרך פיקוד מרכז היא קיבלה את עצמה את המשימה לעבור לחיבור של ירושלים עם הר הצופים, כי הר הצופים עדיין היה בידינו, ואחרי זה כל הקו היה בצורה כזאת שצריכים להיכנס לתוך מחנה שייח זרח, ומשם לכבוש את גבעת התחמושת ולהסתרב אחר כך להגדוד. בתוך גבעת התחמושת התפלגו לשלוש תעלות, ובתוך התעלות התנהלו קרבות קשים מאוד, שזה בעצם קשה מאוד אפילו לחשוב על זה. מרוב שזה היה קשה לעבור, המעבר היה כל כך צר, חיילים לא יכולו אחד לשני להחליף תחמושת בין אחד לשני, ואז התחפו שהיו תלויים ללדיון. והלדיון ניצל את ההזדמנות והיה יורה והורג, והרבה ניצלו, ואני בתור חובש. נראית מאחד לשני, ואני מטפל באחד, עובר לשני, והתחמושת שלי גם כן עוזלת לאט לאט, ואני בא ומנסה עוד הפעם לחזור לאותם הפצועים שסיפרתי עד שנגמרה המלחמה, ולאט לאט הבנו איזה פצעים ישנם וכמה הרוגים ישנם, ועד שאספו את כולם למקום ריכוז של הפצועים. זה היה קשה מאוד, ולכן זה בשבילנו המבצר הזה, גבעת התחמושת, הוא דבר יקר מאוד שאנחנו חייבים לשמור עליו. אנחנו צריכים ממש לחשוב על זה כל הזמן, שבזכות החיילים שהלכו, בזכותם אנחנו ממשיכים לחיות בירושלים השלמה הנמצאת בידינו. סבא, בתור חובש, איך בחרת במי לטפל קודם? שאלה שיחה מאוד מאוד קשה מאוד, משום שבזמן קרב קשה לבחור במי לטפל. בזמן קרב אתה נמצא צמוד לחיילים, ורגע שאתה נתקל ופצוע אתה מתחיל לטפל, והטיפולים נמצאים בצורה כזאת שאתה לא בוחר לך במי לטפל ראשון או אחרון. אתה מטפל במי שבא, כל אחד הוא חייב, הוא חשוב לך. לכן הטיפולים הם הולכים בצורה כזאת שכל פעם אתה מטפל, אתה ממשיך הלאה ותופס עוד פצוע ואתה מטפל בו, ועוד פצוע אם ישנו ואתה מטפל. ובדרך ברגע שאתה רואה שיש לך רוגע, יש לך מצב של רגיעה, אתה יכול לעזור חזרה ולבדוק מה המצב של הפצועים שהשארת בהם. לכן זה, אין לי בחירה במי לטפל. כל אחד בשבילי הוא חשוב מאוד, ואני בתור חובש חייב לטפל בו בצורה יסודית, בצורה הטובה ביותר. מי פינה את הפצועים מהשטח? כן, לגבי הפינוי של הפצועים היה צריך לחכות ברגע שיש סיום של הקרב. ברגע שנודע על סיום הקרב, כל מי שהיה, כל חייל שהיה, שנשאר עדיין בחיים לאחר מלחמה כזאת קשה מאוד, עם הפגזה שכל הזמן, למרות שאנחנו מטפלים בפצועים ועדיין יש יריות, יורים, הלגיון עדיין ממשיך לירות, כי היה עדיין מקום אחד שלא נכבש לגמרי, ואותו הוא ניצל בזה שהיה
יורה בחיילים והורג בהם למרות הטיפולים שניתנו. לכן הפינוי התבצע רק ברגע שהיה שקט, זאת אומרת שהמשטר היה בידינו, אז פונו הפצועים. והפצועים, פינויים הלכו בצורה כזאת שכל חייל שהיה פנוי, זאת אומרת שגמר, לוקח את הפצוע ומביא אותו לנקודת איסוף. רבה, היה צנחן אחד שמת בגבעת התחמושת. המשפחה חשבה שזה אתה? העניין של חייל צנחן שמת בגבעת התחמושת, שנודע להורים שלי בקריית גת, אז שבעצם עדיין לא קיבלו את האינפורמציה המדויקת. הם פשוט קיבלו אינפורמציה כללית שחייל צנחן מקריית גת בשכונה שהייתי גר. ולכן זה היה הכניס אותם למצב של לחץ וכל הזמן חששו מה קרה, מה קרה. זה לא כמו היום שיש לנו טלפונים ואפשר להתקשר ולהגיד אמא אני מרגיש טוב והכל בסדר. אז לא היה פלאפונים. אז עד שהשתחררתי, ואז אנחנו כפלוגת צנחנים השתחררו ראשונה בצה"ל ללכת הביתה בשביל להרגיע את הרוחות. ואז כשאני הגעתי הביתה אני רואה שהמשפחה כולם מסתכלים ושמחים ומחבקים ומנשקים, ואני לא הבנתי למה. אז כששאלתי מה כל כך ההתרגשות הזאת, אז אמרו לי תשמע, חשבנו האמת שזה הודיעו שחייל מצנחן מקריית גת נפל בקרב בגבעת התחמושת, ואנחנו לא ידענו אם זה אתה או לא, אבל עכשיו שאנחנו רואים אותך, מודים לאלוהים ברוך השם. אני חקרתי בנושא, מתברר שזה אחד באמת מהידידים, מהחברים שלי, שזה קראו לו משה אבוטבול, ומסכן הוא נפל בקרב. זה מאוד הצטער, ואני כולי בהתרגשות מזה שחבל, אבל על ידי עבדים. דברים כאלה קשה מאוד, אבל הוא מסר את עצמו למען המדינה, וזכותו יהיה בשביל כולנו. סבא, איך זה לצנוח? לצנוח קודם כל זה בכיף, אבל להגיע למצב של צניחה זה היה סיפור, משום שעדי בתור צנחן לא הגעתי הביתה עד שלא קיבלתי את הכנפיים. ואבא שלי זכרונו לברכה אומר לי תשמע, אם אתה הולך לצנוח אתה לא בא הביתה. ואני הייתי בקיבוץ, לכן נשארתי בקיבוץ כל התדריך של הצניחה עד שצנחתי. ברגע שקיבלתי כנפיים, הגעתי הביתה עם הכנפיים. זה כבר היה התוצאה שאבא כבר לא יכול היה להגיד לי כלום. אבל כצנחן אני מאוד אהבתי וחיכיתי כל רגע מתי לצנוח. זה היה כיף. תמיד הייתי בדבוקה הראשונה בגלל הגובה והמשקל שהייתי נמוך. אז כולם חשבו שאולי אני אשאר באוויר עדיין, תלוי. אז אמרתי, אני אשים אבנים בכיס, אולי אני ארד יותר מהר. אבל זה עם מצנחים כאלה שיש בצהל, יורדים כולם. לכן זה היה כיף לצנוח. מה יש לי? תשאל לסבא. סבא זה אתה? תשאל, מי זה סבא פה? איפה סבא פה? סבא זה אתה? לא. תגיד לו, סבא זה אתה? זה לא סבא, זה לא. אז איפה סבא? סבא זה אתה? לא. לא. אז מי סבא? סבא זה אתה? לא. לא. אז איפה סבא? תגיד לי סבא, אז סבא איפה אתה? איפה אני? סבא. איפה סבא? הנה סבא. הנה סבא. אתה רואה סבא? הנה סבא. אתה רואה סבא? איפה האף של סבא? זה סבא. רק את האף מזהים. הנה סבא, לא גם הנה. איפה האף של סבא? הנה, זה טף? זה. סבא? זה טף. סבא, למה אתה מאחורה ולא מקדימה? כן. זה שאלה מאוד שאלתית אתה שאלת. יפה, כל הכבוד. למה אני מאחורה ולא מקדימה? משום שבכלל לא ידעתי מה שהולך פה. אני הגעתי, חיכיתי לרגע הזה להגיע לכותל. כולי בהתרגשות. את הכותל אני זוכר אותו רק מצד המערבי של ירושלים. לא הייתי, כשהייתי בהר הצופים לפני מלחמת ששת הימים, אז ראיתי את הכותל מצד המזרחי, אבל הפעם אני סוגר מעגל, אני רואה את הכותל מולי, כולי בהתרגשות. תפילות התפללתי במשך כל החיים שלי, עד שהגעתי לרגע הזה לנגוע בכותל היקר הזה בשבילי, מלא דמעות והתרגשויות, ואז הגעתי לכותל. אבל תוך כדי זה שאני מתקרב לכיוון הכותל, אני רואה קבוצה של הצנחנים שמקובצים כולם ביחד. חשבתי אולי יש איזה שהוא פצוע או מישהו שצריך לטפל בו בתור חובש, אז דילגתי, קפדתי בשביל לראות מזה, ואז פתאום אני רואה אבק של תמונה ומישהו מתם.
אחרי שהוא גמר לצלם, הלכתי אליו, ושאלו לשאול אותו, תגיד לי, מה אתה צילמת? הוא אומר לי, כן, אני צילמתי, שאל אותו, איך קוראים לך? אז הוא אומר לי, תשמע, לי קוראים דוד רובינגר. אמרתי, יפה, אני מאוד אשמח אם אני אוכל לקבל ממך את התמונה. אז הוא אומר לי, אחר כך תראה את זה, ואז מתברר שזה הפכה להיות התמונה של הצנחנים בכותל, המפורסמת ביותר. ואני את כל הסיפור הזה לא רציתי לספר למשפחה, לא לסבתא, לא לאף אחד. אמרתי את זה כל הזמן. איך פתאום התפרסם שאתה זה שמאחורה? יום אחד פנינה מגיעה לבית עם תמונה שהיא מחזיקה את זה ביד. אז אני פתאום, אני רואה את זה ביד שלה, אני שואל אותה, תגיד לי פנינה, מה עושה התמונה שלי אצלה? אז היא אומרת לי, לא תמונה שלך, זה תמונה שלי שקיבלתי להוקרה. דוד רובינגר, הוא רצה להוציא את הקליטור עם כל התמונות, ואז הוא נתן לי את זה בשביל גם כן. אז אני אמרתי לה, אז היא אומרת לי, זו תמונה שלך, זו תמונה שלי. אמרתי, לא התמונה שלך, היא שלך, התמונה שלי. התמונה שלי מופיעה בתמונה אצלך, מה עושה אצלך? ואז התגלה הסיפור, שזה בעצם, לא רציתי לספר אותו כל הזמן, הייתי מצולם בתמונה הזאת.